המרכבה. איך היא נוצרה? למה היא נוצרה? ואיך מרכבות נוצרות? אז הכל מתחיל שאב המרכבה ואם המרכבה מתקרבים אחד לשני בצורה מאוד מיוחדת. ואז אב המרכבה עולה על אם המרכבה אז בסוף מלחמת יום הכיפורים ישראל הבינה שיש לה טיפה בעיה. והבעיה היא לא הייתה בטנקים שלה, אלא בטנקיסטים. כי בזמן שאתה יכול להחליף טנק, בני אדם, אתה לא. ולכן, משה דיין הלך לגראז' שלו, לקח מסמר ופטיש והתחיל לדפוק על חתיכות מתכת, עד שבסופו של דבר הוא יצר משהו שנקרא המרכבה. עכשיו אתם בטח מסתכלים על הדבר הנוראי הזה וחושבים לעצמכם, מה לעזאזל? זה לא המרכבה, כי אני לא יודע למה אתם חושבים, ולכן אתם בטח לא ידעתם, אולי זה לפי השם, אבל יש בעצם 4 סוגים שונים של מרכבות. זה הולך ככה: מרכבה 1, מרכבה 2, מרכבה 3, מרכבה 4. קאטם היא כל כך יפה. אני הייתי מתחתן עם אחת כזאת אם היו נותנים לי להתקרב לאחת, שזה גם בטח הסיבה למה לא נותנים לי להתקרב לאחת. עכשיו, למרכבה הכי מודרנית של ישראל, למרכבה 4, יש בעצם כל מיני דברים מאוד מגניבים. למשל, התותח 120 מ"ר שיגרום לכל סורי ממוצע כאב ראש כואב אך קצר. עכשיו, המהירות של המרכבה היא לא כזאת ניתנת לציבור, אבל אני פרצתי לתוך משמר סודי של צה"ל ואני גיליתי שהמהירות המרבית היא 65 קילומטר לשעה, שזה די מגניב. עוד דבר על המרכבה שגם ממש ממש מגניב, האנטנות. לא חסר מהם. תוסיפו עוד, אני רציני, זה פשוט כל כך מצחיק. תוסיפו עוד אנטנות. תוסיפו עוד אנטנות. אז כן, זה פחות או יותר כל הסרטון להיום. אני אעשה עוד סרטון על טנקים אחרים אם יתחשק לי, וכן, אני אתחיל לעלות עוד יותר סרטונים בזמן האחרון. אז כן, תהנו. ותעשו סאב, כי אני גר בקירות של הבית שלכם. ביי.